שלום אנשים יקרים, שמי איטל. פעילה בארגון בעזרת השם. גם השנה ארגון בעזרת השם, בראשות הרב ירון ראובן והרב אפרים כחלון שליטה, יצא בקמפיין קדוש מתנות לאביונים. חלוקת סלי מזון מכובדים למשפחות קשות יום לחג פורים. אני ממש נרגשת ושמחה. כפי שאתם רואים כאן, התחלנו בהכנת הסלים שישלחו ביום הפורים למאות משפחות בארץ ישראל, כדי שיוכלו לקיים את סעודת הפורים בהידור, שיהנו וישמחו כמו כולם. משנה לשנה המצב הכלכלי הופך קשה יותר. מגפת הקורונה השפיעה רבות וגרמה להמון חולי. עסקים רבים נסגרו, אנשים רבים פוטרו ממקום עבודתם, ובפרט השנה יוקר המחיה עלה מאוד בכל העולם וגם כאן בישראל. בכל יום אני מקבלת פנייה מעוד משפחה ועוד משפחה בבקשה לעזרה, ורואה מקרים קשים בהם אנשים מתלבטים בין קניית תרופות למזון. מקרים בהם אין יכולת לקנות בגד חם ושמיכה לחורף. בעיניים שלי ראיתי אנשים שלא חיממו את ביתם כדי לא לשאת את הוצאות החשמל. בעיניים שלי ראיתי אנשים שלא חיממו את ביתם וישנו עם מעילים כדי לחסוך בהוצאות החשמל. ארגון בעזרת השם דאג בפרויקט מיוחד לאנשים רבים וחימם את ביתם בחורף. אחיי ואחיותיי היקרים, נשארו ימים ספורים לסיום הקמפיין. ארגון בעזרת השם בראשות הרב ירון ראובן והרב אפרים כחלון שליטה, יהיה שליח המצווה שלכם ביום פורים לתת מתנות לאביונים, סלים מכובדים למאות משפחות בארץ. כפי שאתם רואים כאן, יש כאן מוצרים יבשים, דגים, מוצרי בשר, מוצרי חלב, ביצים, שתייה ועוד. בואו נושיט יד ונרתם לשמח נשמות. בואו יחד ונהיה שליחים נאמנים ונדאג לילדים, לקשישים, לאנשים חולים. רק אנחנו יכולים לסייע ולעזור אחד לשני. זה מה שאבינו שבשמיים רוצה. שבזכות המצווה הזו יהיה לכולנו פרנסה ושפע, ברכה והצלחה. והכי חשוב, בריאות, מאריכות ימים ושנים טובות. ושבעזרת השם נעבור את כל התקופה הקשה הזו. על בזכות אהבת חינם וחסד אמיתי, ניגאל. תודה רבה וחג פורים שמח.